שלום. התרופה למגפת הקורונה היא רוקנרול, ובקרוב מאוד המגפה תודבר. כמוכם בדיוק, אמיר ורן הם חברי ילדות שהתבגרו בשנות ה-80 וה-90, כשהמילים של השירים עוד צעקו והמוזיקה הייתה בועטת. הם הקימו להקה, הופיעו במועדונים, ואז יצאו לחיים הבוגרים ונעלמו. 30 שנה אחר כך, הם חוזרים אל הבמה עם פרויקט קדנס ועם אלבום חדש וקוצר שבחים. אחרי הופעת ההשקה בזאפה הרצליה, הם מגיעים שוב לטרמינל 4 בתל אביב ומארחים את אלונה דניאל להופעת לייב מיוחדת שתשודר ברחבי העולם. הצטרפו אלינו ביום ראשון ה-11 באפריל בשעה 9 בערב שעון ישראל, ועד אז, מדי יום ראשון נחשוף כאן קליפ חדש. אז הרשמו לערוץ, תנו לייק, ובו נחזור יחד לעידן שבו הייתה משמעות למה שהיית זועק אל תוך המיקרופון. אין בעולם כוח חזק יותר ממוזיקה. נתראה בקרוב. בקרחת היער היא שוכבת לנו.